שלום ילדים יקרים, מה שלומכם? מי יודע מה פרשת השבוע? יפה מאוד, פרשת וישב. בפרשה אנחנו רואים ילדודס את יוסף. יוסף מספר חלומות, חולם חלומות ומספר אותם לאחים שלו. והאחים שלו כועסים. המלוך תמלוך עלינו? מה אתה רוצה להיות מלך? הוא מספר להם על שמש, ירח, כוכבים. כולם משתחווים לו. מה זה? מה יוסף רוצה? כל האחים מקנאים ביוסף. אבא יעקב עושה לו כתונת פסים. הוא המיוחד שלו. יעקב אוהב את יוסף מכל בניו. ככה, יוסף המיוחד. אבל יוסף, ילדים, יוסף, הוא לא רצה באמת להתגאות עליהם. הוא רצה לספר להם את האמת. הם לא הבינו אותו. ואנחנו יודעים, ילדים, באמת, שיוסף הוא המשביר לכל עם הארץ. הוא אחר כך נהיה האיש שנותן לכולם אוכל. כולם באים אליו, כל האחים, וכולם מגיעים אליו. יוסף מראה להם את האמת. מפה אנחנו נלמד ילדודס. מתי שאומרים לנו את האמת, נקבל את האמת. למרות ולפעמים לא כל כך כיף לנו לשמוע את האמת. אבל זו האמת. ויוסף זוכה. יוסף זוכה להיות המיוחד בעם ישראל. נזכה לכל הישועות.